שלום, ברוכים הבאים לפורטל התוכן החינוכי של משרד החינוך. פורטל התוכן החינוכי הוא קטלוג התכנים החינוכיים הדיגיטליים של ישראל. בפורטל מגוון תכנים עם קורות שונים, ביניהם תכנים שפותחו על ידי משרד החינוך, על ידי מורים ועל ידי גופים המפתחים תכנים בתשלום וגופים אחרים המנגישים תוכן בחינם כגון הספרייה הלאומית או מוזיאון ישראל. התכנים מסווגים לפי תחומי דעת, שכבות גיל, נושאים בתוכנית הלימודים וכדומה. כדי לחפש פריטי תוכן בפורטל, אין צורך להיכנס עם קוד משתמש וסיסמה, אך יש בהם צורך כדי לבצע פעולות מתקדמות. בואו ניכנס למערכת. הזינו את קוד המשתמש, תעודת הזהות והסיסמה האישית, ולחצו כניסה. שימו לב שקוד המשתמש והסיסמה זהים לאלו שביונת דואר ופורטל עובדי הוראה. מצוין! אנחנו מוכנים לעבוד. באפשרותכם למצוא פריטי תוכן בחיפוש חופשי ובבחירת כיתה בכל אחד מתחומי הדעת. פריטי התוכן מחולקים לפי שכבות גיל, יסודי, חטיבת ביניים וחטיבה עליונה. בכל שכבת גיל תמצאו חלוקה לתחומי דעת. בכל תחום דעת תמצאו חלוקה לפי הכיתות השייכות לחטיבה שבחרתם בה. נתמקד בבית הספר היסודי, בתחום הדעת מתמטיקה ובכיתה ג'. בתחום זה יש 269 פריטי תוכן. כל תחום דעת מחולק לנושאי לימוד כדי להקל את החיפוש. נבחר לדוגמה את הנושא חיבור וחיסור, ובו 61 פריטים. באפשרותכם לסנן את הפריטים כדי להתמקד בתוכן שאתם מחפשים. תוכלו לסנן את הפריט לפי סוג, הגוף שיצר אותו, המיומנות הנדרשת, שפת הלימוד, הסיווג הפדגוגי שלו. לצורך הדגמה, נסנן את הפריטים לפי היצרן, משרד החינוך. נותרנו עם פריט אחד בלבד, חיסור עם פריטה אחת. בואו נלמד על הפריט. לכל פריט תוכן יש תעודת זהות, ובה מידע חשוב שיסייע לכם לבחון את התאמתו לצרכים שלכם. תקציר, סוג, שפה, סיווג פדגוגי, מילות מפתח ועוד. שימו לב שמידע זה יכול לסייע לכם גם באיתור פריטים בחיפוש החופשי. אך איך ניתן לדעת שהפריט שמצאתם עונה על הציפיות? קיימות שתי אפשרויות, דירוג הפריט והערות הגולשים. דירוג הפריט מייצג את הציון מ-1 עד 5 כוכבים. מעבר על הדירוג יחשוף את מספר האנשים שדרגו את הפריט. ככל שיש יותר מדרגים, כך נוכל לדעת שהייתה התייחסות גדולה יותר למוצר. דירוג גבוה אומר לרוב שבממוצע, הגולשים אהבו את הפריט. דירוג נמוך יכול לסייע לכם לסנן את הפריט. באפשרותכם לגשת להערות הגולשים כדי לקבל מידע מדויק יותר ופירוט הסיבות שבגינה ניתן הדירוג לפריט. בהערות תוכלו למצוא מידע כמו אם הוא טוב או לא, מה גרם מאיכותו, איך הגולשים השתמשו בו בכיתה ומדוע הם ממליצים עליו. ניתן להעיר על הפריט בשתי דרכים, באמצעות מערכת ההערות הפנימית של הפורטל ובאמצעות הפייסבוק. אך חוכמת ההמונים לא נבנית על ידי גלישה בלבד. כדי להשפיע על איכות הפריטים עליכם לדרג ולהעיר, לחלוק עם יתר הגולשים את מה שלמדתם ואת התועלת שהפקתם מהפריטים. גם משרד החינוך והיצרנים קשובים לדירוגים ולהערות שלכם. ההערות שלכם יסייעו בשיפור ובתיקון פריטים עם ציון נמוך וביצירת פריטים חדשים על בסיס נקודות החוזק של פריטים קיימים. אם הכל ברור, אז אתם יכולים לצאת לדרך. אם יש לכם שאלות נוספות, לחצו על חוצץ עזרה בראש הדף. בהצלחה!